הוא אמר, ראיתי אותך בזה, בהופעה. אמרתי, מה, ומה, מה חשבת? איך היה? אמר, לא, לא נשארתי. לא אוהב מילים. בום, התאהבתי, אמרתי בו בא. אמר, מה, מה, מה הולך? אמרתי, כזה, טוב. אמר, מה, מה, מה נהיה? אמרתי, אמר, טוב, רגע, וואו, את שמה לב, את דברת קצת מוזר. אמרתי, לא, אני גם כמו אתה, אני גם כזה בתקופה האחרונה לא כזה אוהבת את כל אתה יודע, מילים, אותיות, עברות, הביא איכס, לא מדבר אליי, לא מדבר. אמר, סבבה, אז אני אדבר. בא, דיבר, הקשבתי, דיבר, דיבר, הקשבתי, דיבר, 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 הקשבתי, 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 פתאום עצר, פתאום אמרתי, יודעת איך זה, אישה הכי יפה, כשהיא לא יודעת שהיא יפה. אמרתי, מה? אמר, את יודעת איך זה, אישה הכי יפה, לא, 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 מבחינת שמיעה שמעתי בול. אני פשוט עד כדי כך לא יודעת שאני אפילו לא מכירה את המילה, כאילו, מה זה יפה, איך יודעים, איפה בודקים דברים, אתה מבין? מסתכלים במראה. תזכיר לי, זה הזה שמתנגבים, אמר לא, זה הזה על הקיר. בום, התאהבתי, איזה יפה הוא מסביר. בום, אמר שומעת, אמרתי רק באוזן שמאל, אמר באמת, אמרתי לה, אמר לאו, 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 אמרתי לאו דווקא. בום, נדלק, קשה להשגה. אמרתי לב, אמר לי דווקא. אמרתי דווקא, אמר לי לב. כשנגמר אז הוא אמר נויס. אמרתי תגיד שנייה. אמר, אמרתי שתוק, וואו, בדיחה לא טובה. אמרתי קודם, כשנגמר, אמרת נייס. מי אני? אמרת נייס. אה, אני. אז מהפוינט אוף יו שלך עשינו אהבה, עשינו אהבה, או שיחקנו טניס. אמר, מה את לא ברורה? פאפורטי סתירה. בום, נדלק, אוהב שאת קשוחה. אמרתי כי אם שיחקנו טניס, אז חשוב שתדע שיש לי אחלה גביה. גביה עד שבוא נאמר קיבלה מחמאות. את זה כל אחד יכול להגיד. תביא דוגמאות. כן? מה הבעיה? רק עכשיו עולה לי אלי המורה לטניס שנות ה-90. אני בת יחידה בקבוצה של בנים. אמר הדלקת, אמרתי שתוק, וואו, הכי לא מתאים. אמר סבבה, קובל, דברי דיבורים. זוכרת היטב איך אלי עוצר את כל השיעור, מצביע עליי ואומר, יעל, תראו אותה ככה, יש לך לך לגביה. אחלה, אחלה גביה. אל תראו אותה ככה. בקהנד, בקהנד בטניס. אל תראו אותה ככה. באמת, לא יודעת למה הוא אמרת אל תראו אותה ככה. אל תראו אותה ככה. זה אז ביטוי כזה בתקוף בזמנו. עכשיו אתה שואל, זה כזה ring the bell. יש פה איזה זה לי קלאסי. היה מורה מדהים, רצה ללמד אותו מפרספקטיבה, כאילו יעל, אל תראו אותה ככה.